הפעם בג'יפטק, מתקן לגלגל ספייר, יצא מושלם. אז היום בג'יפטק אנחנו עושים מתקן לגלגל ספייר בג'יפ שלי. פרויקט שלקח כמה חודשים בגלל הקורונה ובגלל בעלי מקצוע שהייתי תלוי בהם, אבל בסוף יצא מושלם, ממש כמו שרציתי שייצא, עם חריטה של ציר ועם פתרונות של, של דלת שנפתחת וגוררת אחריה את המתקן. יצא ממש ממש כמו שרציתי. תישארו, תצפו, תירשמו לערוץ ותשתפו בין החברים שלכם. תהנו. זה הציר אחרי שחרטנו אותו והוא מוכן להרכבה על האוטו. רציתי לעבור איתכם על החלקים של הציר וממה הוא בנוי. הציר בנוי מהחלק שמתחבר לפגוש, חלק הקבוע. עכשיו אני אחתוך אותו איפשהו פה, איפה שזה צריך. אני לא צריך את כל האורך הזה, לכן לא חרטנו את כל האורך הזה. אני אחתוך אותו בערך פה, בצורה משופעת. זה החלק שזז. ואלה פטמות גירוז, שאני כנראה אחליף אותם לפטמות גירוז אחרות. פה יש פקק, יש לו אתם, כדי שלא יכנסו כל מיני לכלוכים. הפקק הזה שומר על הציר וגם עושה את זה חתיך. אוקיי, החלק הזה זה חלק שיוצא ומתפרק ויהיה חלק מהמתקן עצמו. פה יש בורג ענק שסוגר את הכל ומחזק את כל הציר. זה הבורג, בורג ניילוק, כדי שתהיה נעילה, ואז כל הציר יוצא. יש כאן מקום מיוחד למחזיר שמן, שתכף אני אראה לכם. פה יישב המיסב הראשון, פה יישב המיסב השני, וביניהם יש קטע שהוא טיפה יותר צר, כדי שכשאני אכניס את המיסב, פה זה לא יהיה קשה להכנסה, אלא ייכנס בקלות, ואז הוא בא למקום שלו. אז יש פה מיסב אחד, ופה יישב מיסב שני, ופה האום יחזק את זה. כמובן שלכל מיסב יש את הקאפה שלה. המיסב עצמו הוא קוני, לכן הוא ממרכז את ההאב בתוך הציר. ועכשיו נעבור להאב עצמו. ההאב עצמו בנוי מכתף כאן וכתף כאן, שפה שמים את הקאפות. בצורה כזאת. יש טיפה חופש כי אני עוד הולך לרתך פה והריתוך יקבץ ויעוות טיפה את המתכת. מבחינתי זה, החופש הזה הוא מצוין. זה המחזיר שמן. המחזיר שמן יישב כאן. בנקודה הזאת הוא יישב. טק. ואז הוא יחסום כל מיני אבק ולכלוך ושומן ו... ולכלוך ומים ולחות להיכנס ולהרוס את הלאגרים. עכשיו אני ארכיב את זה כדי שתבינו איך זה בנוי. אני לא ארכיב את המחזיר שמן כדי לא להרוס אותו. מה שעושים, מכניסים מיסב ראשון, שמים על זה את הקאפה, שמים את ההאב, המיסב השני נכנס, ו... סוגרים עם הבורג. ככה בנוי הציר.
מה שיצא, יצא ממש ממש כמו שרציתי, אני ממש מרוצה מאיך שיצא, יצא חזק ויצא טוב ויצא יפה לפי דעתי ונוח. אז תירשמו לערוץ שלי, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב, תשתפו בין החברים שלכם, תחפשו דברים בערוץ שלי, יש המון המון וידאוים, ונתראה בסרטונים הבאים. תודה.